העיר באר שבע לבשה חג ונמלאה בזוהרים לקראת מרוץ הלילה הראשון בעיר. זהו מרוץ הגלו הלילי הראשון בישראל, המרוץ שמאיר את באר שבע בצבעים חדשים. אנחנו רצינו להתחיל לגלגל משהו לשנים הבאות, לא האמנו שההיענות והעצמה והביקוש, אני מניח שיהיו פה בסביבות 5,500 אנשים היום. אנחנו כבר הרבה שנים עוסקים בריצה, אנחנו מפיקים את מרתון תל אביב ומרוצים אחרים ברחבי ישראל, וחשבנו שזה יכול להיות שילוב מדהים של מסיבה וריצה. הרצים התקבצו מכל רחבי הדרום, היו אף שהגיעו מכל קצוות הארץ. אני באה מכפר יונה עד לפה, באמת כולי בהתרגשות, כולי בהתלהבות, ואני מאוד מאוד שמחה שבאתי לפה. המקום הראשון פה בבעיה. אני, כמו שאמרתי, נאה דורש, נאה מקיים. שלא יבנו עליי על המקום הראשון, אין סיכוי. יש סיכוי שאנחנו נראה אותך גם באזור הפודיום פה? לא. להצלחת אירוע גדול מסוג זה נדרשת עבודה רבה, ולכן כל מחלקות העירייה לקחו חלק בארגון ובהפקת המרוץ. כל כך הרבה גורמים, גם הביטחון וגם המשטרה וגם הסדרי התנועה ובכלל הפניות של הציבור על הצירים החסומים בעקבות המרוץ ואיך להגיע הביתה ואיך להגיע לאירוע ומאיפה נכנסים ומאיפה יוצאים. באר שבע מביאה את הריגוש החדש היום למדינת ישראל. מרוץ הגלו הראשון, המרוץ הזוהר, סביב המזרקות, בלילה, אייקונים מוארים, באר שבע שוקקת, תוססת. המסלול כלל מעבר בין חלקי העיר ובצירים המרכזיים בה, כך שכל התושבים יוכלו לצפות ולעודד. ותיק הרצים היה שאול לדני האגדי. אני תמיד הולך, אבל תמיד יש רצים, גם בגיל 77, שמגיעים אחריי. שאומרים אין דבר העומד לפני הרצון, מתכוונים לקבוצת הרצים העיוורים של עמותת אתגרים שהגיע ממרכז הארץ להשתתף במרוץ. אנחנו רצים איתם עמותת אתגרים, ויש לנו מתנדבים נהדרים שרצים איתנו. אנחנו רצים יד אל יד, ומיד ככה. אנחנו מזהירים אותם גם בכל מכשול שיש בדרך. מתחמי הזומבה והספינינג פעלו גם לטובת התושבים שאינם אצנים מקצועיים, רק רוצים קצת להזיע להיות חלק מהאירוע. האירוע הזה הוא במסגרת שבוע ספורט ישראל, סדר גודל של 400 אלף אזרחים שעוסקים בפעילות גופנית וספורט. ואני שמח שהצליחו להוציא מחלום קטן ליוזמה יפהפייה שמשלבת גם את הייחודיות החדשה של באר שבע, כל המזרקות וגם הרתמות של כל כך הרבה גופים. התפקיד שלנו זה לתת ביטחון, וכשאנחנו רואים את האנשים פה מנצלים את הביטחון כדי לעשות דברים גם לגוף וגם לנפש, אז זה השלמות מבחינתנו. 3, 2, 1. לאחר הכנות רבות הגיע הזמן להתחיל לרוץ. אלפי הרצים הנרגשים הוזנקו על ידי ראש העיר רוביק דנילוביץ' שהתחרה בעצמו במקצה ל-5 קילומטרים. במקצה ל-10 קילומטרים בלט אבישי ברטל שהצהיר על כוונותיו כבר בפתיחת המרוץ ונטל את ההובלה. תושבי העיר יצאו אל המרפסות והכבישים כדי לעודד, לדרבן ולדחוף את אלפי הרצים קדימה. 4, 3, 2. המקצה ל-5 קילומטרים יצא לדרך זמן קצר לאחר המקצה הראשון ל-10 קילומטרים. אבישי ברטל המשיך להוביל את המרוץ בסיועו של חבר שעדיף שני גלגלים על ריצה. מספר יחידות צבאיות מאזור הדרום הגיעו להפגנת תמיכה ונוכחות, וגם כדי להוכיח שהם בכושר מצוין. דגל היחידה ניסה בגאווה לכל אורך הדרך. לאחר 36 דקות הגיע המנצח, אבישי ברטל כמובן, שלא איבד את ההובלה מקו הזינוק ועד לקו הסיום. מסורת! יש מסורת עכשיו. אז עם הבטחה כזו של ראש העיר, אנחנו לא מתווכחים. להתראות בשנה הבאה.